אני עבדתי לא כמו כל ראשי הערים. אם אנחנו נסתכל קצת מהעבר, נראה שאני הרצתי רשות, כן, לא היה לי מנכ״ל. מנכ״ל יש לי כארבע שנים כמעט, ולפני זה לא היה לי מנכ״ל. רוב העבודה ביצעתי אותה ועשיתי אותה בכוחות עצמי. הקדשתי פחות לפוליטיקה, יותר לביצוע בשטח. אלה טעויות שאני יכול לציין אותם היום. ויכול להיות שטעיתי שלא, זהו, לא גידלתי איזה ממשיך לדרך. מאלה שהיו סביבי, לא, היו כאלה שלא, לא רצו להתמודד בכלל. הם החליטו, העדיפו להיות סגנים, כי אמרו שזה זה הרבה יותר נוח, הרבה יותר קל והרבה יותר טוב. וככה ש, ומהציבור, אני כבר לא יכולתי לעצור את את הרצון של המתמודדים, ואני חושב ש... אצלנו זאת הייתה הכמות הכי גדולה של מתמודדים לרשות מכל רשות אחרת. וזהו, וכנראה שבבחירות האלה, כן, הגיעו למסקנות מסוג אחר, אנחנו רואים לפי התוצאות. אני רגוע מכל הבחינות, כן, אלי, זהו, אחרי 30 שנה, זאת אומרת, עם 5 שנים הפסקה באמצע, שביצעתי תפקידים אחרים, אבל ברצף כזה, אני מכיר מעט ראשי ערים שעברו את הרצף הזה. ואני גאה בכל העשייה, ואין מקום בעיר באיזה שלב שלא יביטו על העיר, באיזה נקודת מבט, תמיד יישאר אחותם שלי בעיר הזאת.